מלמדים שאתה צריך להגיע למצוי וכמה שניתן רצוי. שמי יואל הראל. שמי המקורי היה ז'וליאן לנגברג. אני נולדתי בעיר בוקרשט ברומניה ב-1937. ועברתי את מלחמת העולם השנייה במצב מוזר ביותר. הייתי יהודי, נרדף על ידי השלטונות המקומיים שהיו חלק מהציר הגרמני. נזרקנו מהבית שהיה רכושנו. ב-1951 עלינו ארצה. באונייה טרנסילבניה, וכאן התחיל מאבק חדש להסתגל לחברה הארץ ישראלית, כאשר סביבי היו צברים שלא כל כך הבינו את הקונספציות שלי, את התפיסה שלי של העולם, את הרגשות שלי, את מה שאני עברתי בזמן המלחמה. המאבק הזה, יחד עם מחלת אמי, שחלתה בסרטן כמעט מיד אחרי שהגענו ארצה, גרמו לי עוד צלקת חזקה. ובשלב הזה אני התחלתי גם להתקרב לעולם האומנות. אני כאומן, גם כן, יש לי הרגשה שאני עושה יש מאין. אני לוקח דבר שאנשים עוברים לידו ואומרים, מה אתה בעצם מצלם שם? וקשה לי להסביר. רק אחרי שיש את התוצאות אומרים, כן, אבל איפה צילמת את זה? בית שחוויתי את הילדות בחלקה, כי הסברתי לכם שאנחנו נזרקנו מהבית כשהגרמנים השתלטו על רומניה. אבל אחרי המלחמה החזירו לנו אותנו לתקופה של כמה שנים עד שעלינו ארצה, ואז שוב פעם היינו צריכים לנטוש את הבית לטובת עלייה לארץ, שזה גם, זה לא היה פשוט. גם ללות ארצה זה לא היה פשוט מבחינת השלטונות ואיכשהו הצלחנו. אבל הנתנדה הזאת זה הרבה מזכירה לי את הילדות. אחד האובייקטים שאהובים עליי
בזמן, כאובייקט לצילום, זה עצים, ובייחוד עצים יבשים. העץ היבש הוא פסל. הטבע עיצב אותו כפסל אבסטרקטי, ורק צריך לקחת אותו ולהעמיד אותו במקום שכולם רואים, כדי שיהנו גם כן מהודו של דבר שנראה מאוד רגיל ופשוט, אבל יש בו הוד והדר שהטבע יצר. כל זה היו גלריות של אומנים. פה היה הסטודיו שלי. הנה, רק מפה אתה יכול להיכנס. הכל נהרס, היה הסטודיו מפואר. חשוב לצלם את החורבות האלה, ו... אני גם רוצה להראות לך את האובייקטים שאני נמשך אליהם. אם אתם רואים מרחוק את החור הזה בתוך הקיר, הוא מושך אותי כמו מגנט. ופה ככה אני בונה את האבסטרקטים שלי. אני אוהב להסתכל על החצץ ולראות דברים שכאילו לא שייכים. ואני מוצא בזה הרבה עניין. במקרה זה פקקים של בירה. אבל העצים והעצים היבשים אולי זה מה שהיה חסר לי גם בילדות וגם בהמשך שורשים. אז אתה מרגיש ברמת העיקרון כמו עץ יבש שהשורשים לא מחזיקים, שכל הזמן מטולטל ממקום למקום, עם הרוח, עם הגשם, עם ה... הבחירה של הנושאים שלי היא אינטואיטיבית. והאינטואיציה, כידוע, היא דבר שקשה להגדיר אותו במפורש. אני בטוח שהחרדות שספגתי ושעד היום מלוות אותי בחלומותיי בלילות, הם האלמנט שעוזר לי לבחור מה אני מצלם, מתי אני מצלם, למה אני מתמקד בזה. אני לא אוכל להסביר את זה אחד על אחד. אוקיי. אבל מה שהאלמנט הזה שצילמתי אותו, הוא כנראה מעביר הלאה את מה שספגתי,
אני רוצה להביא את זה לתודעת האנשים בצורה אומנותית. הציפיות שלי הן גדולות מאוד, והפנטזיות שלי מובילות אותי להכרה בתחום ישראל, בתחום רומניה שבה נולדתי, ובתחום העולם הרחב והאומנות העכשווית שאני אהיה חלק ממנה, והביטוי שלי הוא יהווה נדבך בתוך האומנות שנוצרת ותיווצר בעתיד. אני שתקתי הרבה מאוד זמן כי חיפשתי את נקודת האחיזה שממנה אני אוכל לבנות את העולם שאני אהיה בו בטוח יותר כדי להחצין אותו אל הציבור, לעולם האומנות ולקהל הרחב שהוא בתוכו יש גם צרכני האומנות.